אמן. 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 איזה נשמה הצרח. אמן. פלא גדול סרח. הנה זאת סרח, כן, בלייב. אז אנחנו ככה לפני שבת, ערב שבת, שבת שלום, שיהיה שבת שלום. ומה שרציתי לגעת הערב, ככה גם בהכנה שלנו לימים האלה של ראש השנה, איך אני ניגש לראש השנה, באיזה תדר, וגם איך אני ניגש לימים האלה. נקודה ככה שהיא נגעה בי. בעצם היכולת שלי להסתכל על המציאות, להסתכל על עצמי, להבין שאתה לא מלאך, להבין שאני לא מלאך. ומתוך המקום הזה אני יכול לגדול, מתוך המקום הזה אני יכול לצמוח. מתוך המקום הזה אני יכול לעשות את הצעד הבא שלי. מתוך ההבנה הזאת שאתה לא מלאך ושאני לא מלאך. זה נקודת יסוד מאוד מאוד משמעותית, כיוון שכוח המלאכי שבעולם הוא כוח מאוד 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 חזק. הבריאות, ההסתכלות שלי מהמקום של השכל, מהמקום של המחשבה, מאיך שאני תופס את החיים, היא לפעמים הסתכלות קצת כמו מלאך. אני לפעמים תופס לעצמי, תופר חיים שמתאימים פיקס למלאכים. ואז האנושי שבי פשוט לא יכול לעמוד בזה יותר. זה מפרק אותו. המלאך שבי זה נקרא ישיבה של מעלה, והאנושי שבי זה נקרא ישיבה של מטה. מה שאנחנו מכריזים ביום כיפור, בישיבה של מעלה ובישיבה של מטה. יש פלא גדול שכשאני מסתכל על המציאות ואני לא מחבר אותה לחלק האנושי שבתוכי, לחלק האני שבי, אלא לתפיסת חיים שאני רגיל אליה, שקיבלתי אותה, שלמדתי אותה, אז אני תופס את החיים קצת כמו מלאך. אני דן את עצמי כמו מלאך, ואז אני מתמרמר על זה שאני לא יכול לחיות כמו שאני ציפיתי שאני אחיה. אני דן את המציאות בעיניים של מלאך, ואני שופט אותה, פשוט שופט את המציאות. אני מסתכל על הבן אדם שלידי, ואני שופט אותו בכלים נורא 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 ברורים של איך הדברים צריכים להיות. יש דברים שהם טובים ויש דברים שהם רעים, וזה נורא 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 ברור. ואני מתעלם מהאלמנט החשוב שנקרא התכונה הבסיסית של הבן אדם שנמצא לידי, שלא תמיד אני יכול להבין אותה. אבל אם אני יודע שהיא קיימת, אז כל צורת ההסתכלות שלי היא הולכת ומשתנה. גם כשאני מסתכל על עצמי, אני מסתכל בצורה שאומרת איך החיים צריכים להיות, איך האידיאולוגיה של החיים צריכה להיות, מה טוב, מה רע, איך אתה מחנך ילדים, איך אתה מתחתן, באיזה צורה אתה חי, עם מי אתה חי.
איך אתה פועל. כל הדברים האלה הם בעצם הסתכלות מלאכית שמנחה אותי בדרך, והיא מאוד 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 מכאיבה, מאוד מאוד מכאיבה, כיוון שהיא לא מאפשרת לי לראות את התכונה, את המסה האנושית של הבן אדם שנמצא ממולי, את התכונה שלו, את התכונה של האישיות שלו, התכונה הבסיסית של הנפש שלו. היא גם לא מאפשרת לי לראות את התכונה הבסיסית של הנפש של עצמי. ואז יוצא שאני דורש מעצמי לחיות חיים שהם פשוט לא מתאימים לי. הזכרנו איזה כמה וכמה פעמים שהחלק התחתון שבי הוא מלמד את החלק העליון שבי. לא החלק העליון מטיף לחלק התחתון. זאת אומרת, לא האידיאולוגיית חיים, התפיסת חיים, היא זאת שצריכה להטיף לחלקים הנמוכים האנושיים שבי, אלא החלקים האנושיים שבי צריכים ללמד את התפיסת חיים, איפה אני נמצא, מי אני. לוקח לי זמן לגלות מי אני, וככל שאני יותר אחוז בתפיסת החיים שלי, לוקח לי יותר זמן לגלות מהם התכונות שלי. אני נורא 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 רוצה להיות בן אדם כזה, אבל אם אני אסכים לאהוב את המסה הבסיסית של האישיות שלי, אני אגלה איזה בן אדם אני. אני אגלה בכלל שגם הרצון שלי הוא עדיין בריחה מהמפגש של מי שאני. בכל תנועה שאני עושה, אני הופך ונהיה מלאכי בו. התנועה המלאכית ממתגת אותי במקום מסוים. התנועה של המלאך היא נקראת בעלי רגל אחת. ונתתי לך מהלכים בין העומדים. המלאך הוא נקרא עומד, והוא נקרא שיש לו רגל אחת כיוון שהוא סטטי. הוא נקרא עומד, וגם אני בעצם במציאות מסוימת שאני בוחר, מיד אני מוצא את עצמי עומד בה. נעצר בה, מקבל מיתוג של התכונה הזאת. זאת אומרת, ברגע שאני מתרגל לאיזושהי צורה של חשיבה מסוימת, וככה מכירים אותי החברה, האנשים שסביבי, אז הם נוטים למתג אותי ולהשאיר אותי באותה מציאות, מציאות מלאכית. וגם אני מתרגל ככה לרצות את החברה כמלאך, ולא כמי שאני. כשאני ניגש לראש השנה, אז ראש השנה הוא נקרא יום הדין. ומיד אני מסתכל, לפני שאני נותן לקדוש ברוך הוא לדון אותי, אז קודם כל אני דן את עצמי, אני אומר, מעניין איך הקדוש ברוך הוא מסתכל עליי. ואני מקדים בעצם את הדין הזה, שאני דן את עצמי בעיניים שלו. בצורה שבה אני דן את עצמי בעיניים שלו, כשהיא לא מודעת, אני מסתכל על עצמי, כאדם שאמור להיות מלאך ולא עומד בסטנדרט. אני לא בסדר. וזאת הגישה שאני מגיע איתה לימים נוראים, והם נהיים יותר ויותר נוראים כשאני ניגש עם הגישה הזאת. זה נהיה נורא והיום. כיוון... השאלה... נכון. נכון, הבעל שם טוב אומר שיש עניין בחשבון נפש, אבל אני לא אומר לא לדון, אני רק אומר איך לדון. בדיוק, על פי איזה אמות מידה אנחנו צריכים לדון. זאת אומרת שאני, נכון, איורה, נכון עליך. כשאני דן את עצמי בעיניים של מלאך, אני ניגש לא נכון לכל הסיטואציה. זה לא רק יותר מדי דין, אני ניגש לגמרי לא בכיוון. אני מנותק לחלוטין מכל הסיטואציה. אני יכול לגשת למידת הדין, לדון את עצמי בצורה מנותקת לחלוטין. זאת אומרת, אני לא מחובר. ואני בטוח שאני עושה בעצמי מידת הדין שממתיקה משהו, היא לא יכולה להמתיק ככה שום דבר, כיוון שאני נכנס ללופים של מרמור על החיים של עצמי. אני כועס על עצמי, על איך שאני חי כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן. ובשמיים מה? נכון, הפעולה עצמה היא מעוררת לא טוב. בשמיים מסתכלים, אומרים, הבן אדם הזה כל הזמן כועס על עצמו.
למה לכעוס על עצמך, נשמה? בעצם אנחנו במהלך חיים, יש לנו בקשה עמוקה ללמוד לאהוב. ללמוד לאהוב זו פעולה עמוקה מאוד ופשוטה מאוד, אבל עמוקה מאוד. ומקומות שלא למדתי בהם איך לאהוב, לא קיבלתי בהם את הידע הזה מבית איך לאהוב, אני צריך לפתח בעצמי וללמוד איך לאהוב. יש הרבה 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 חלקים בתוך האישיות שלי שעדיין לא למדו לאהוב. כיוון שזה לא למד לאהוב, אז זה לא משנה אם זה את האחר או את עצמי. אני לא יודע לאהוב במקום הזה. זה יהיה בדיוק אותו דבר. אני לא יודע לאהוב אותך, ואני לא יודע לאהוב אותי באותה נקודה. אנחנו מזכירים את זה פעם בכמה זמן, שבית המקדש נחרב על שנאת חינם, לא כתוב על זה ששנו אחד השני. פשוט שנאת חינם. זה פלא גדול. זאת אומרת, זה קשור לזה שאני קודם כל שונא את עצמי. אני פשוט לא יודע לאהוב במקום הזה, בנקודה הזאת, ואז גם אני מפעיל את עצמי, וגם באדם שמזכיר לי את התכונה הזאת, גם מפעיל אותי מאוד. זה נקרא שנאת חינם. פלא גדול. הנקודה העמוקה, שאני מצליח להשתחרר מכבלי המלאך, זה קודם כל עניין של תפיסת המציאות, כמו שאתה אמרת, אמות המידה שבהם אני בעצם מודד את עצמי, ואת החיים, אני חייב להזכיר לעצמי, כמו שמובא בפו, פו הדוב, עליו השלום, תזכור פו, תזכור. לא, אולי הוא לא נפטר. מה אני, שלום עליכם. תזכור פו, תזכור. תזכור, זכור שאתה בן אדם. כשאתה רואה מציאות אתה רואה בן אדם שלא הולך לו במציאות. יש לו איזה כבד שלך במציאות, ואתה מסתכל עליו, אל תעשה את ה... של המלאכים. המלאכים יש להם כזה ככה. אל תעשה את זה. תזכור שאתה בן אדם. תזכור שהוא בן אדם. זה פלא גדול. אתה רואה בן אדם שהתשתקמק לו ככה התנועה. אז מיד עולה שפיטה של המלאך, ואני מבקש בעצם לשתף איתה את מידת הרחמים. מידת הרחמים זה מידה אנושית. היא קשורה לרחם. פלא גדול. מידת החסד ומידת הדין זה קשור למלאכים. מידת הרחמים זה קשור לבני אדם. זה קשור לרחם. תן פה להיוולד למשהו חדש. פלא גדול. זה אנושי. זאת אומרת, כשאני קולט משהו שאני אומר, נה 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 נה, זה יותר קשור בניגון ופחות במילים. ברגע שאני שומע שהדבר הזה יוצא ממני או מאחר, אני מבין שיש פה צורך עמוק במידת הרחמים. צריך פה להיוולד איזה תנועה מיוחדת שמסכימה לתת הבנה שיש בו גם מקום של אנושיות. יש גם מקום לדין ויש מקום לחסד וגם יש מקום לרחמים. אני מבקש את כל התנועות האלה. דווקא מידת הרחמים היא נקראת עמוד המשפט בזוהר. מידת הרחמים נקראת מידת המשפט. כי כשאני עוסק במידת הרחמים, עכשיו אני יכול לעסוק במשפט. משפט עמודה דאמצעיתא, ככה כתוב בזוהר. ככל שאני מכיר ונזכר בזה שיש חיסרון בעולם, אני יכול להיות יותר שמח. ככל שאני זוכר למדוד את החיים, וכשאני מודד אותם, חלק מהקריטריון שיש לי במידת הדין שאני מודד, היא לצאת מנקודת הנחה שיש חיסרון, אני זוכה לגעת בשמחה. כשאני לא זוכר שיש חיסרון, זה שורש העצב והצער והכאב שתוקף אותי במהלך החיים. זה שורש הדיכאון. זה שורש היגון. אני לא מדבר על נורמליות בשיעורים, בכלל. אני ממש מאחל לך שלא תהיה נורמלית. אבל זו שאלה שאני לא יכול לענות עליה בצורה גורפת. אם בן אדם צריך להיכנס להתעוררות ממקום כזה או לא.
בכל מקרה, אנחנו נוגעים עכשיו באיזה, בכלל בתפיסת חיים, כיוון שדיכאון, אני לא מדבר על, אני מדבר על דיכאון שהוא מספיק עדין כדי לתקוף את כולנו בו ואת כל העולם. יש מין דיכאון כזה שהוא עדין ומתמיד. והוא תוקף אותנו מתוך המקום של תפיסת העולם כמלאך. כמלאך, כדבר שצריך להיות מושלם. כזה שאני צריך להיות אדם מושלם. אדם בלי חיסרון. החבר שלי צריך להיות אדם מושלם בלי חיסרון. בן הזוג שלי צריך להיות אדם מושלם בלי חיסרון. לדון זה דבר מאוד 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 טבעי. זה דבר שאנחנו לא יכולים בעצם להימנע ממנו. אני גם יכול למצוא את עצמי מבקש או דורש מהבן אדם שלידי, אל תדון אותי. ואין לך צורה לדון יותר גדולה מזאת שאתה אומר לבן אדם שלידך לא לדון אותו. כיוון שאני דן אותו על זה שהוא דן אותי. הבן אדם שלידי, הוא מתמודד עם ההתמודדות שלו, ואני מתמודד עם ההתמודדות שיש לי במהלך החיים. כשאני פוגש את מידת הדין, יש לי אפשרות להטות אותה כלפי מידת הרחמים. להטות אותה כלפי מידת הרחמים, זה להבין את הסיטואציה ולהבין שהדברים מורכבים. להבין את הסיטואציה ולהבין שאני בן אדם עם חיסרון, ולצאת מתוך הנקודת הבנה הזאת שאני בן אדם עם חיסרון. ככל שאני יותר לומד להכיר את האנושיות שבי, אני לא מנסה לתקן אותה, אני רק מכיר בה. זה משהו אחר לגמרי. יש לנו הרבה מאוד עבודת מידות אחרי שאני מכיר בחיסרון שלי כמציאות כרגע שהיא נוכחת. זה שאני מכיר בחיסרון שלי כחלק מהאישיות שלי, זה יכול לעזור לי יותר גם לעמוד מול עצמי, גם לעמוד מול הבורא, וגם לחיות, להיות אדם חי, להיות אדם אנושי. לא לנסות לרדוף אחרי משהו שאני בכלל לא ברור לי שאני צריך להיות, אלא להכיר בחלק החסר שבי ואיתו ללמוד לפעול. וכשאני מזהה קושי, כשאני מזהה בעצם בסיטואציה של החיים, ואני מזהה את הדין הכולל שעולה מול בן אדם אחר, להבין שגם בו יש חיסרון. זה חלק ממגרש המציאות של החיים שלנו. אין לך בן אדם בלי חיסרון. זה מין עניין שאני צריך לזכור שיש ישיבה של מעלה, ששם עושים דין של מעלה, שהכל צריך, איך שהדברים צריכים להיות, ויש ישיבה של מטה, ששם עושים דין של המציאות, איך הדברים אבל נמצאים. ואני לא רוצה לעשות רק ישיבה של מעלה. ככל שאני מבין בחיסרון שלי, מכיר בחיסרון שלי, רואה את החיסרון שלי, אז אני יודע, יש לי יותר יכולת למצוא את הדרך שלי לשנה החדשה. פלא גדול. כל עוד אני לא מכיר בחיסרון שלי, אין לי דרך לדעת מה אני אמור לעשות עכשיו. אני מסתכל על עצמי כאדם מושלם, ואין לך חוסר אונים יותר גדול מלהסתכל על המציאות כמושלם. המאה השילוח מביא משהו נפלא, הוא מביא התורה, היא לא ניתנה לתענוג. פלא גדול. הוא אומר זה מתעתע, כי יש בה צד מסוים של עונג, אבל זה לא האלמנט שהיא נועדה אליו. אם הייתה נועדת לתענוג, זה בעצם המלאכים, כשמשה רבנו עלה להר סיני, המלאכים ביקשו את התורה כדי להתענג ממנה. משה רבנו אמר להם, תקשיבו, נשמות, מלאכים. אתם צריכים להתענג ממנה, אנחנו צריכים את זה כצורך קיומי. התורה היא, הנקודה שלה זה שהיא מגיעה לרפא את המקומות שזקוקים לריפוי. זאת אומרת שאני לא יכול לגעת בחלק של התורה שלי, כל עוד אני לא מבין את העומק של החיסרון שלי. חז"ל רומזים לזה בגמרא, כשהם כותבים, החש בראשו יעסוק בתורה. חש בגרונו יעסוק בתורה. בן אדם חש בראשו, הוא קולט שהחיסרון שלו הוא בראש, יש לו ראש מלא במחשבות, עכשיו אתה יודע באיזה תורה אתה צריך לעסוק. פלא גדול. החש בגרונו, אתה קולט שאתה לא מצליח לדבר את הלב שלך, זה הזמן לעסוק בתורה, עכשיו תבין איזה תורה אתה זקוק. פלא גדול. החש בכל גופו יעסוק בתורה. בכל איבר ואיבר, ככל שאני בעצם מבין את החיסרון שלי,
אני מבין איזה תורה אני מחפש. איך מה? איך אני מבין את החיסרון? שאלה נפלאה. אני לאט לאט במפגש מול החיים, אני מבין שאני חסר. ככל שאני פוגש את החיים יותר, ככל שאני מסכים לפגוש את החיים יותר, אני יכול יותר להבין מה החיסרון שלי. החיים מספרים לי מה החיסרון שלי כמעט כל יום. אני לא מצליח לשמוע את זה, כיוון שאני עובר על זה. יש לי תירוצים, יש לי התחזקות כמלאך, כיוון שאני מלאך, בחלק הלא מודע שלי. אז לכל סיטואציה שמישהו יגיד לי, יהיה לי כבר תשובה לתרץ על הדבר הזה. יש לי כבר פתק בכיס עם תשובות, כיוון שוודאי שהבעיה היא לא בי. אני מלאך, ברוך השם. אבל כנראה שהבעיה היא בך ידידי, או במציאות, או בכל דבר אחר. ברגע שאני יוצא מנקודת הנחה, שאני חסר, וזה חלק בלתי נפרד מהעניין, זה חלק מהריפוי של העניין, אז כשמישהו אומר לי משהו, כשהחיים אומרים לי משהו, אני רושם את זה על דף. אני רושם את זה על דף, ואני מעביר את זה בישיבה של מעלה, ובישיבה של מטה. ממש ככה. אני מעביר את זה בעיני ההיגיון שלי, שזה נקרא ישיבה של מעלה, ואני מעביר את זה בעיני ההיכרות שלי עם האישיות שלי. האם אני באמת כזה? מישהו אומר לך משהו? תיקח את מה שהוא אומר. תיקח את זה לבית. זה לא משנה אם תיקח את זה עכשיו. תיקח את זה לבית, תתמודד מול זה, תפגוש את זה. אולי הוא בא לתת לך מתנה. פלא גדול. ככל שאני יותר מסכים להיות עם חיסרון, אני יכול להיות יותר אדם שמח. ככל שאני פחות מסכים להיות עם חיסרון, אני אוסף עוד ועוד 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 משקל של כאב, של עייפות. עייפות לרצות את כל העולם כמלאך. עייפות לרצות את ההורים שלי, עייפות לרצות את הילדים שלי, עייפות לרצות את בן הזוג שלי, עייפות לרצות את החברים שלי. אני לא מסוגל לתת אהבה, כיוון שאני עסוק בריצוי. נכון. את שואלת בעצם, אם אני משתמש במה שהבן אדם אמר לי, אז אני ארצה אותו. יכול להיות שאני ארצה אותו, אין לי משהו נגד זה שהוא יהיה מרוצה, אבל אני לא עושה את זה בשביל לרצות אותו, אני עושה את זה בשביל לרפא את עצמי. זאת אומרת, אם בן אדם אמר לי משהו, יכול להיות שאני אגיע למסקנה שזה לא שייך אליי בכלל הדיבור הזה. ויכול להיות שאני אגיע למסקנה שזה ממש שייך אליי הדיבור הזה. אבל אני אבחון את הדיבור הזה. ככל שאני מצליח להזכיר לעצמי את הנקודה הזאת, ואני זוכר אותה בצורה יותר ברורה, זה לא מאיים עליי להיות בעל חיסרון. זה לא איום מבחינתי. ככל שאני מסכים להיות בעל חיסרון, אני פחות מסתכל על הבן אדם השני אם הוא בעל חיסרון. כיוון שאם אני יוצא מנקודת הנחה שאני אמור להיות מלאך, וזה ישבור אותי שאני לא מלאך, אז קודם כל אני ארוץ לחפש את החיסרון בבן אדם שלידי. זה הדבר הראשון שאני אעשה. אבל ברגע שאני אזכור שאני בן אדם, וחלק מהעבודה שלי לפגוש את נקודת החיסרון, זה נותן לי את החירות הזאת לעזוב את הבן אדם שלידי. לעסוק בתיקון עמוק יותר, בתיקון של עצמי. יש בפרשה הזאת, בכי תבוא, יש מי שקרא אותה קצת, הרבה ברכות, וגם הרבה קללות. קללות קשוחות כאלה. בני ישראל נמצאים סמוך להר, בין הר גריזים להר עיבל. הר גריזים מרמז על כוח הברכה. הר עיבל רומז על כוח הקללה. ומקבלים בפרשה י' נקודות מרכזיות שנקראות ארור. וכנגדן י' נקודות מרכזיות שנקראות ברכה. המאה השילוח הוא מגלה על זה סוד מאוד מאוד נפלא, שה-11 נקודות האלה שנקראות ארור,
אלה נקודות שנחלקות לפי השבטים. אומנם יש 12 שבטים, אבל שבט שמעון לא מופיע שם, כיוון שהוא לא מופיע בברכות, אז הוא לא מופיע גם בכללות. 11 הנקודות האלה הן קשורות ל-11 חלקים בנפש שבן אדם יכול לזהות אצלו, להזדהות עם אחד מהם לפחות, ולדעת לזהות את נקודת החיסרון בתולדה שיש לו. מהשילוח הוא מביא פלא גדול, שככל שאני מזהה שיש בתוכי חיסרון בתולדה, ככל שאני מזהה את נקודת הארור שבי, ככה אני יכול לקיים חיים שיש בהם ברכה. פלא גדול. אנחנו ניגע בכל ה-11 עכשיו. כן. בעזרת השם. ככל שאני מזהה את נקודת החיסרון שלי, ואני לומד להכיר אותה, ככה אני יכול לקיים לעצמי חיים של ברכה. ככל שאני לא מכיר בנקודת החיסרון שבי, היא הופכת להיות אבן שואבת, והיא שואבת אנרגיה, היא מרוקנת אותי ואת החברה, את הסביבה הקרובה אליי. אז אנחנו ניגע ב-11 מקומות האלה, וננסה לגעת בהם ככה ברמז. הארור הראשון נקרא ארור האיש אשר יעשה פסל ומסיכה. יש בזה כמה פירושים לנקודה של פסל ומסיכה. אני אגע באיזה נקודה אחת שהיא נקודה משמעותית. מהשילוח מגלה שזה כנגד שבט לוי. ארור האיש אשר יעשה פסל ומסיכה. זה רומז על נקודה שאני מגלה שהחיסרון העמוק שבתוכי זה חסרה לי גמישות. זאת אומרת שמנעד הגמישות שלי הוא מוגבל. אני מנסה להגדיל את הגמישות שלי, אני עובד על זה, אבל אני עדיין קולט שמנעד הגמישות שלי הוא מוגבל. גמישות זה בעצם יכולת להתרחב, יכולת להתרחב למציאויות שדורשות גמישות. למשל, אני יכול לפגוש במהלך של החיים שלי בן זוג שהוא דורש המון גמישות, ואני יכול לפגוש בן זוג שדורש פחות גמישות. אם אני מגלה שמנעד הגמישות שלי הוא לא גדול, עדיף לי לבחור מלכתחילה בן אדם שלא מאתגר אותי כל כך הרבה. אם אני קולט שקשה לי להכיל מציאות מורכבת, אז לא כדאי לעשות את השבת ברנבור. הרנבור, כן. בפסטיבל. כי אני מבין שאין לי יכולת להכיל את נסיעת ההפכים הזאת. זה נקרא פסל ומסיכה, כי זה רומז למשהו מתכתי. יש בתוכי יסוד מתכת נורא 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 חזק. אני יכול להתמודד איתו, אני יכול לנסות להרחיב אותו, אבל קודם כל, עיקר הריפוי והתיקון זה להכיר בחלק הזה. כל עוד אני לא מכיר בחלק הזה, אני רק מכאיב לעצמי. אני פוגש אנשים ואני מכאיב לעצמי. אני נמצא במציאות שהיא בעצם לא מברכת אותי, שהיא לא מאפשרת אותי להרגיש מבורך. הנקודה השנייה נקראת ארור מקלה אביו ואימו. קשוח. סליחה על כל החלקים האלה. וכנגדן זה ברוך מי שלא מקלה אביו ואימו. ארור מקלה אביו ואימו זה רומז לשבט יהודה. שבט יהודה בשורש האישיות של מישהו, בעצם משורש יהודה, זה שורש אישיות פחות, בעצם ההפך מלוי בחלק הזה, פחות מסגרתי, פחות מערכתי, ויותר עובד על הקשבה ללב. אבי ואמו זה רומז לכללים ולמסגרות ומערכות מאוד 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 ברורות. אם אתה מגלה שהמבנה שלך הפנימי הוא דווקא הוא מבנה מאוד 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 גמיש, והוא דווקא בנוי להקשבה בכל רגע ורגע, אל תכניס את עצמך למערכות יותר מדי קשוחות, כי זה יגרום לך למצוא את עצמך מקלל את אביך ואת אמך כל הזמן. פלא גדול.
תכיר באישיות שלך, תכיר ביכולת שלך לעמוד במסגרות או לא לעמוד במסגרות. אם אתה מגלה שזה המבנה שלך, אל תילחם בו, תלמד אותו, תהיה איתו. כיוון שאם אני נמצא במציאות שאני בנוי לתנועה גמישה, ואני מכניס את עצמי כל הזמן למקומות לא גמישים, למקומות סגורים, למקומות מערכתיים, אני מוצא את עצמי כל הזמן כועס על המערכת, כועס על האנשים שמסביבי. ארור משיג גבול רעהו כנגד שבט יששכר. והוא רומז לגבולות של אני ואתה, ברורים או לא ברורים. כשאני משיג את הגבול של החבר שלי, אני בעצם מאבד את הגבול הברור ביני לבינו. ואז הלימוד שלי הוא לראות איך אני נמצא במציאויות שאני לא נהיה אדם פוגעני. זאת אומרת, בכל מערכת אישית אני לומד להכיר את המרחב שבו אני נמצא. ארור משגה עיוור בדרך. משגה עיוור בדרך, זאת אומרת, גורם לעיוור לשגות בדרך. המי השילוח מגלה שזה כנגד יוסף. יוסף הוא הצדיק, וזה דבר טוב, אבל במערכת יחסים אני צריך להיזהר לא להיכנס למערכת יחסים שאני הצדיק והחבר שלי לידי הוא הרשע. זה נקרא גורם לי עיוור בדרך לטעות. אני גורם לו לקנא בי, להתעצבן עליי, לאכול עליי סרטים. רבי צדוק הכהן אומר, תדע לך שאתה עושה את זה קצת בכוונה. יש לך איזה צד מסוים שטיפה נהנה מהסיטואציה. ולכן אל תהי צדיק הרבה. כשאתה קולט שנכנסת בסיטואציה למין מערכת יחסים שאומרת צדיק ורשע, או כמו שאנחנו מזכירים פעם בכמה זמן, שפוי ומשוגע וכן הלאה, אז תדע שנכנסת למערכת יחסים לא בריאה שהיא גורמת לארור. תברח ממנה. הכוונה, תברח מצורת המערכת יחסים, לאו דווקא מהבן אדם עצמו, אלא מצורת ההסתכלות. נכון? או מישהו שהוא, נכון, והרבה פעמים קורה שאנחנו גם כן, שאנחנו בעצם בלי לשים לב בתוך הסיטואציות האלה, קצת במין מאבקי כוח, שעושים כזה, אני יותר צדיק ממך. נכון, גם זה נכון, אתה מעלה נקודה נכונה, שגם להיות מנמיך את עצמי ולא להיות אני, כדי שהבן אדם שלידי לא יהיה בצורה מסוימת, זה גם לא נכון. לכן כל הסיטואציה מלכתחילה היא מבקשת לפנות אל הדרכים ביחד ולהימנע ממערכות יחסים שבהם הנקודה היא שאנחנו צדיק ורשע, שפוי ומשוגע. שמה? גם מערכות כאלה, לגמרי. גם מערכות יחסים שאני הרשע והשני הוא הצדיק, כן. לזה התכוונת? כן. ארור, אני אקח את זה לידי את הדף, יש לי פה את כל האלה, כי אני לא זוכר אותם בעל פה. ארור מתה משפט, גר, יתום ואלמנה. ארור מתה משפט זה בן אדם שהוא בעצם מתה, הוא נורא נורא מרחם על היתום ועל האלמנה, והוא מתה את המשפט לטובתם, כי רחמנות עליהם זה כנגד שבט בנימין, וזה רומז על הכוח שהמשפט שלי הוא מתבלבל מהדברים הלא רלוונטיים. זאת אומרת, אני נופל למקומות לא נכונים בהסתכלות שלי על החיים, דברים שמעוררים לי את הרגש למקום מאוד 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 משמעותי, וגורמים לעשות את הדברים הכי לא רלוונטיים שבעולם. כמו למשל, אני לא אחיה את חיי כדי לא לצייר את הבן אדם הזה לידי, כי עבר עליו תקופה נורא נורא קשה. למשל, נכון? בן אדם הזה עבר עליו תקופה נורא נורא קשה, אבל זה לא קשור לחיים שלך בכלל, נשמה. או בן אדם שאומר לך, תקשיב, כל פעם שאתה מממש את עצמך, זה הורג אותי.
אתה יודע מה, אתה צודק, זה באמת לא בסדר, אז אני אולי עכשיו איזה כמה חודשים עכשיו באמת אוריד פרופיל, אני לא אממש את עצמי, עד שתרגיש יותר טוב, ואז תגיד לי מתי אני יכול לממש את עצמי בחזרה. תתקשר אליי כשאתה מרגיש יותר טוב. תודה מותק. נכון, כל שמתרחם על האכזרים, סופו שיתחזר על הרחמנים. ארור שוכב עם אשת אביו. אלה קצת, עכשיו יש פה כמה קשוחים כאלה, מכילה מראש. אז אנחנו מפרש את זה על פי המאה, שילוח ששוכב זה לישון תרדמה. בן אדם יחס לתרדמה, ארור שוכב עם אשת אביו, לישון הרדמות. זאת אומרת, בן אדם, אביו זה נקרא כל בן אדם שאתה מקבל ממנו השראה. אתה נרדם באשת אביו, זאת אומרת שאתה לוקח את התכונות של הבן אדם שקיבלת ממנו השראה, ולתכונות שלא מתאימות לך. פלא גדול. קיבלת השראה מבן אדם, זה מדהים, אבל אל תרדם בתוך התכונות של הבן אדם הזה. תיקח את התכונות שלך ותקבל את ההשראה ממנו בנקודה שהיא שייכת לך. זה כנגד שבט ראובן. הבא, זה גם כן קשוח מכילה מראש. ארור שוכב עם כל בהמה, כנגד שבט גד. על מה? שוכב עם אשת אביו, כן. זה ראובן, כן. ועכשיו שבט גד, ארור שוכב עם כל בהמה. זאת אומרת, אל תירדם בקטנות של החיים, נשמה. כן, פלא גדול. תיזהר לא להירדם במציאות של קטנות החיים, כיוון שאפשר להירדם שם, מה זה בקלות? זה חברתי, זה שכונתי, זה נהיה טרנד בהרבה מקומות. אתה רק מרים את הראש שלך ואתה מרגיש קושי גדול, אל תירדם שם. אם בקטנות של החיים, במקומות הקטנים. ארור שוכב עם אחותו, זה כנגד שבט אשר. זה תרדמה. אשר זה בעצם קליפת האושר. קליפת האושר היא בעצם אומרת, אני רוצה לעבור את החיים האלה בלי עבודה פנימית. זה נקרא להירדם במציאות שנקראת אח ואחות ולא איש ואישה. איש ואישה זה עבודה של חיזור, של התקדמות, של תנועה. אח ואחות זה אהבה ללא תנאי, אהבה שאחרת לגמרי. אל תיצור מהמציאות של החיים אהבה שהיא בלי עבודה פנימית, שהעבודה הפנימית שלך היא נרדמת. לכן זה סוג של הרדמות במקום שנקרא, במקום שנקרא עבודה פנימית. כן, הרבה פעמים אני יכול למצוא את עצמי בעצם תופר לעצמי את החיים, את הסיטואציה של החיים מבחינה מסוימת. למשל, לדוגמה, מבחינה חומרית, אני יכול להבזר את הבית בכל מיני חפצים טובים, אני יכול להתארגן על עבודה קבועה, ואני יכול להירדם בתוך המציאות הזאת. זאת אומרת, גם אם זה לא כמו המציאות הקודמת שנרדמנו בה מקודם, שזה קטנות החיים, אלא אפילו גדלות החיים, אני בעצם מאוד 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 טיפחתי איזו מציאות מסוימת, ועכשיו אני נרדם באיזו סטטיות של התקדמות. אני לא מסתכל בעצם מה הקשר שלי עם בן הזוג שלי, אני לא מסתכל מה הקשר שלי עם הילדים שלי, אני בעצם נכנס לאיזו רוטינה מסוימת של קליפת האושר. אני לוקח את הדברים כמובן מאליהם, כמובנים מאליהם. ההפך כמובן מאליו זה עבודה פנימית. זה אנחנו עוד אחד אחרון ככה. ארור שוכב עם חותנתו. חותנתו זה בעצם חמותו. זה בעצם רומז על מערכות יחסים שבהם אני רוצה לראות את הדברים כאילו הם היו בגיל הילדות, כאילו הם עדיין לא התפתחו. המאה שילוח מגלה את זה, סוד גדול על הקשר בין ער ועונן. ער ועונן היו הבנים של יהודה. ער הייתה לו אישה שקראו לה תמר, והוא התעקש שהיא לא תיכנס להיריון כדי שלא להכחיש את יופיה. מסופר שהמאה שילוח מגלה שם סוד גדול, שהוא לא רצה להכחיש את יופיה. הכוונה, הוא לא רצה שסוג הקשר ביניהם ישתנה, שהוא יתבגר, כי קשר זה דבר שהוא גדל. אבל אם אני בעצם מחליט לצלם את הבן אדם באיזה גיל מסוים, ואני רוצה שהוא לא ישתנה, שהקשר שלנו לא ישתנה, שכל המצב לא ישתנה, שנהיה כל הזמן באותו צורה של קשר, זה נקרא
קשר של בן אדם וחמותו. זאת אומרת, אני מנסה להשאיר את הקשר שלי עם אותו בן אדם כמו שהוא היה בבית הוריו. מה? אני מספר את הכל בשם מאה שילוח עם עיוותים שלי. ארור מכה רעהו בסתר. זבולון. כנגד שבט דן, ארור מכה רעהו בסתר. ארור מכה רעהו בסתר זה בעצם מציאות שאני חי עם בן אדם ויש לי עליו בלב כל כך הרבה כאב ואני לא עובר איתו תהליך של אימות. אני לא עובר עם הבן אדם הזה תהליך של אימות, זאת אומרת, ואימות עם א', גם עם א' וגם עם עין. אני לא עובר עם הבן אדם הזה תהליך שאני מסכים להיות אמיתי איתו. זה נקרא מכה רעהו בסתר, זאת אומרת, אני לא מצליח לסבול אותו, אני כל הזמן מדמיין שאני הולך איתו מכות, אבל איך שאני מגיע אליו, אני נהיה מה זה נחמד. ארור לוקח שוחד להכות, רגע אני אקח את הפסוק, ארור לוקח שוחד להכות נפש דם נקי. זה כנגד שבט נפתלי. אני מבקש לא להסתנבר מהאיכויות של הבן אדם שלידי, ולהצליח לראות את סוג החיבור שיש לנו. דיברנו על זה לא לקחת שוחד לפני כמה שיעורים, כי השוחד הוא מעבר. אני בעצם מגלה, אני רואה שיש כל מיני דברים שאני שם בגלל השוחד, ואני גם מגלה שאני משחד בלי לשים לב את הבן אדם שלידי. אני יכול לשחרר אותו בנוחיות, אני יכול לשחרר אותו בפרנסה, אני יכול לשחרר אותו ביופי, אני יכול להשתחד בכל הדברים האלה. זאת אומרת, הדברים האלה זה שאני משהו נורא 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 נוצץ לי ומבלבל לי את תשומת הלב ולא מאפשר לי בעצם לחשוב בצורה פשוטה. 11 הארורים האלה הם בעצם נוגעים ב-11 מבורכים. כשאני מגלה בעצם את הנקודה בתוכי שהיא משמעותית לי במסע החיים, שהיא מאיימת עליי מתוך ה-11 המרכזיים האלה, אני לומד להכיר אותה ואיתה אני לומד לפעול. מתוך המקום הזה אני לומד לפגוש את החיים שלי. יש לנו בקשה גדולה מעומק הלב להצליח לפגוש את החיים כבני אדם, לא כמלאך. להצליח להיזכר שאני לא מלאך, ושגם בן אדם שלידי הוא לא מלאך. להצליח לגשת לימים האלה כאדם ולא כמלאך. זאת אומרת שכשמגיע חיסרון, אני לא ישר נבהל ממנו ורודה בו, אני לומד אותו. אני לומד את החיסרון שלי. גם כשאני קולט שמגיע מעצמי, לפני שמגיע לי הצד המלאכי שבי, שיבוא לרדות באותו חיסרון, אני יוצר את הצד הזה, ואני אומר, רגע, אני רוצה להכיר את עצמי. אני רוצה להכיר את האדם שלי ולא את השפיטת חיים שלי. השפיטת חיים שלי כל כך חזקה שהיא לא מאפשרת לי להעיז להכיר מי אני. להעיז להכיר מה אני רוצה. להעיז להכיר את החלקים הנמוכים שבי. פלא גדול. אספר לכם מעשה נפלא שסיפרה לי אותו אשתי היקרה, כמובן. רבי לוי יצחק מברדיצ'ב הוא ככה דמות נפלאה שמופיעה בימים האלה במיוחד. רבי לוי יצחק מברדיצ'ב עוד מגיל צעיר הוא היה נחשב לעילוי בישיבה, ראה אותו איזה איש אחד וראה איך הוא לומד כל כך יפה ואמר וואו, זה המספר אחד פה בישיבה. הוא היה איש מאוד עשיר, האיש הזה שראה את רבי לוי יצחק וביקש מראש הישיבה, אמר לו אני רוצה שהוא התחתן עם הבת שלי. ככה זה היה פעם נהוג המהלך הזה, כל מיני סיטואציות לא פשוטות. והוא התחתן באמת עם הבת שלו, התחתנה עם רבי לוי יצחק. הוא מספר לאנשים, איזה חתן יש לי, החתן שלי עכשיו סיים את נה-נה-נה-נה-נה, עכשיו סיים את נה-נה-נה-נה-נה-נה. וככה החיים ממשיכים, רבי לוי יצחק חי את החיים, והזמן עובר, וחמיב, אבא של אשתו, הוא נורא מתלהב מרבי לוי יצחק, והוא לא שם לב שרבי לוי יצחק לאט לאט עובר תהליכים עמוקים בנפש. יום אחד מגיע חג שמחת תורה,
חמיב של רבי לוי יצחק נורא נורא התפאר וכבר ביקש מהגבאי כמה ימים לפני זה שהוא רוצה לכבד את רבי לוי יצחק ראשון ולהחזיק את ספר התורה ולהגיד אתה הורית על הדעת. טוב, מתחיל החלק הזה שהולכים להקיף את את התיבה עם הספר תורה. הוא קורא, החמיב של רבי לוי יצחק קוראים לו והגבאי קורא לו, כולם מחייכים ככה מדושנים בעונג, ורבי לוי יצחק אומר בטח בשמחה, הוא קם ככה מהכיסא, הוא בא לקחת את הטלית, להתעטף בה ולברך, הוא נוגע בטלית ואז הוא נעמד. ורואים אותו ככה עומד ומתפלל, ולא זז, נהיה שם איזו שתיקה מוזרה כזאת, אנשים כבר רוצים להתחיל את המהלך הזה, והאבא של אשתו מתחיל להרגיש לא נעים, אז אומרים לו, אולי תתקדם? אז הוא ככה מסתכל, אומר, כן, בוודאי, מחייך, הולך, מתפלל קצת, עומד עם עצמו, בא לגעת בתלית ושוב פעם חוזר ויושב. קיצור חמיב כבר מתחיל להתעצבן, אומר לו, אתה מוכן לקחת את התלית? אומר לו, בוודאי, אין שום בעיה, לקחת התלית, בטח. ניגש אל התלית, מחזיק אותה, שם אותה מעל הראש, מקפל אותה ומחזיר אותה למקום. אומר לו חמיב, תקשיב, או שתרד מהעמוד ותתרחק וניתן למישהו אחר, או שתיקח את התלית, אתה עושה לי ביזיון, אתה עושה לי ביזיון. זה נקרא כל דממה דקה, אתה עושה לי ביזיון, ככה. זה לצעוק בפול ווליום בשקט. טוב, אומר לו בטח, אני נוגע שוב פעם בתלית ושוב פעם מפסיק, ואז הוא צועק ואומר, אם אתה כזה למדן ואתה כזה חסיד, אז תיקח אתה את התלית ותגיד אתה הורית על הדעת, בסדר? צועק את זה בבית כנסת, אנשים מסתכלים עליו, רבי לוי יצחק בעצמו, אבל לא ראו על מי הוא צועק את זה. התחיל לצעוק את זה בבית כנסת והתיישב. עכשיו כולם חושבים שרבי לוי יצחק הוא משוגע. כן? האבא של רבי לוי, של חמיב של רבי לוי יצחק מסתכל, הוא לא יודע מה לעשות. טוב מותו מחייו, כל עולמו חרב עליו. הוא בנה עולם שלם על בן אדם, שזה כנראה לא הייתה צעד כל כך מודע מצידו לעשות, אבל הוא בנה את העולם סוף סוף על רבי לוי יצחק מברדיצ'ה, ועכשיו הוא פשוט יחזב אותו מול כולם. הם סיימו את התפילה, ורבי לוי יצחק מברך את כולם בחג שמח, הולכים הביתה, והוא פשוט באורות, בשמחה יתרה, ואוכל ושותה, והאבא של אשתו מסתכל עליו ונגנב, והוא פשוט שמח. הוא לא מתייחס כאילו כלום לא קרה מקודם. בסוף הוא לא אכל יותר, ניגש אל רבי לוי יצחק ואמר לו, תגיד, אתה לא מתבייש מה שאתה עשית לי בבית כנסת? איזה שפיכות דמים עשית לי, הרגת אותי מרוב בושה. אמר לו רבי לוי יצחק, שמע, אני אגיד לך מה קרה. אתה ביקשת ממני שאני אגש להגיד אתה הורית על הדעת, אני באמת התכוונתי לעשות את זה. והאמת, אתה יודע משהו? אני מכיר את עצמי כבר כמה שנים בעיניים שלך. ככה אני מכיר את עצמי. וממש נהניתי מלהסתכל על עצמי בעיניים שלך. זה ממש כיף היה לראות את עצמי. אני כזה צדיק וכזה חסיד וכזה בן אדם טוב. ואז באתי לגשת, ופתאום פעם ראשונה בחיים שלי, ניגש איתי, פגשתי את היצר הרע שלי. הוא הסתכל עליי, אמר לי שלום. אמרתי לו שלום. אמר לי, שמע, הבנתי שביקשו לך להגיד אתה הורית על הדעת. אמרתי לו, כן, נכון. אמר לי, מעולה, אני רוצה גם להגיד איתך ביחד. אמר לו, תגיד לי, אמרתי לו, אתה נורמלי? אין מצב שאני יותר לך לעשות כזה דבר. אומר לו, למה לא? אומר לו, אני אומר, למה שאתה תגיד? אומר, כי אני למדתי הרבה תורה. אומר לו, גם אני למדתי הרבה תורה. איפה אתה למדת? שאל היצר את רבי לוי יצחק. למדתי פה ופה. אומר לו, גם אני למדתי שם. איך לא ראית אותי כל הזמן הזה? אומר לו, לא יודע, לא ראיתי אותך כל הזמן הזה. פעם ראשונה שאני פוגש אותך. אומר לו, ואני גם חסיד. אומר לו, גם אני חסיד. איפה למדת? אומר לו, אצל המגיד ממזריץ', גם אני הייתי שם. מה, אתה לא ראיתי אותי שם? לא ראיתי אותך. אומר לו, היינו כל הזמן הזה ביחד, באיזה שנים היית?
אומר לו, שמע, הנה, אנחנו באותו שנתון. אומר לו, מה אתה אומר? בקיצור, כל דבר שאמרתי, הוא אמר שגם הוא היה שם, ולאט לאט התחלתי פתאום להיזכר בו. אמרתי לו, אוי, באמת למדת הייתי שם. אני מכיר אותך כבר הרבה זמן, אבל לא שמתי לב אליך. תקשיב, זה... אתה יודע מה? אם אתה רוצה להגיד אתה רואית על הדעת, תגיד אתה. אני מוותר על זה. תגיד אתה. אומר לו רבי לוי יצחק, שמע, בזכותך, אני גיליתי שאני לא מלאך היום. גיליתי שיש לי יצר הרע. זה החוויה הכי משחררת שהייתה לי בחיים. אז איך אני לא אשמח עכשיו? כמה אנחנו מאכזבים את האחר כשאנחנו מגלים שיש לנו יצר הרע. כמה אנחנו מאכזבים את האחר כשאנחנו מגלים שאנחנו אנושיים. כמה זה לא קשור אלינו לדעת אם החזבנו את האחר או לא החזבנו את האחר, וזה בכלל, בכלל, בכלל לא שיקול רלוונטי. השיקול הרלוונטי זה לגלות שחלק מהעבודה שלנו זה להיות בני אדם. חלק מאוד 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 חשוב. אני יכול להיות מלאך בצורה של יוצר. אני יכול להיות מלאך בצורה של אדם דתי. אני יכול להיות מלאך בצורה של אדם שנותן ונותן ונותן. אני יכול להיות מלאך בצורה של איש נורא נורא מצחיק. אני יכול להיות מלאך בצורה של איש נורא נורא רציני. אני יכול להיות מלאך בצורה של איש צדקה וחסד, ואני יכול להיות מלאך בצורה של איש של גבולות. הכוונה שאני קולט שנכנסתי לאיזה מציאות שהיא סטטית, וכל העולם נהיה תלוי במציאות הזאת. אני נפרד במציאות הזאת, ואני מגלה שאני נושא הפכים, ושיש לי חיסרון. ובשעה טובה ככה אני יכול להגיע לראש השנה ביום כיפור, בנחת.
Thank you.